טוב, הבטחנו, אז אנחנו מקיימים עוד כמה רגעים מתוקים מהמסיבה של קדימה במועדון תל אביבי גדול. הנה, חיים אתגר הביא את התמונות. ידוע כאדם שעושה שמח, מרים מסיבות באופן מקצועי. איזה ריקוד תכין לנו? סמבה ופסדובלה. שילוב של טוויסט, טנגו ורוקנרול. שגנון צעיר, אנחנו מחכים לקלאס. אדוני שותה איזה משהו? בירה, כלילה. בירה? אני רואה מבט של אכזבה על פניך. כי ציפיתי שתרקוד ותפזז. גם זה יגיע. ועכשיו, ילדה סוכר. ילדה סוכר. בוא נשאר קצת בפוליטיקה בנוסח אמריקה.